לך, אבל אתה אינו אומר שזה רע. לא, את מה שקודם אמרת שהוא רע, עכשיו אני אוהב אותו. עם סיבה. זה עוד המכוער היפה, או שהוא נשאר מכוער, אני אוהב אותו. אני אתן לך דוגמה. בוא נגיד, תבחר אתה דוגמה. מכוער. שנייה. קודם כל, תן דוגמה לקיור. נניח. נגיד, אף של פינוקיו, נניח, אוקיי? בן אדם חי בחברה שלנו, הסבירו לו שזה מכוער. זה לא סבור. בדימוי, יש לו חטוטרת על הגב. נכון? בדימוי. כן. של הקבצנים. קבצנים. עכשיו, הוא יש לו, נגיד, אף שלו, אף נגיד ארוך, נניח. נגיד, אף של פינוקיו המקורי, נניח. עכשיו, הוא בטראומה רצינית, למה? כי במחשבה שלו הוא אומר, מחויב שזה רע. עכשיו, אם הוא היה חי במדבר, נגיד שהוא היה חי במדבר, האם הוא היה חושב... אחדות זה המדבר. רגע, שנייה. אם הוא היה חי במדבר, האם הוא היה חושב שהאף ארוך זה טוב או רע? אין לך ייחוס. אם היית בן אדם היחיד בעולם, אין לך ייחוס. אבל עכשיו, למה אתה חושב שזאת אומרת שזה לא מחויב שזה רע? זה אפשרי שזה רע. אבל אני בטוח שבן אדם יאף ארוך, בטבע יש לזה יתרונות גם כן. חושרי. לדוגמה, עכשיו, לא, אל תצחק. איך אני יודע? יש ציפורים שיש להם מקור ארוך. יש דברים מסוימים שיאף ארוך, נגיד, זה נותן לך עוד אופציות. אני נותן לך כמה אופציות. אתה יכול לשתות אליה. לא משנה, אני אומר על העיקרון. כל דבר בעולם יש לו יתרון וחיסרון. אנחנו סגורים... לגמרי. אתה רוצה להירגע? טוב. כל דבר בעולם יש לו יתרון וחיסרון. עכשיו, מה אני בא להגיד? שאם היית במדבר, היה לך יתרון בזה שיש לך 5 אצבעות, אבל היית גם מוצא חיסרון בזה שיש לך 5 אצבעות. היית מוצא יתרון בזה שאתה גבוה, וגם מוצא חיסרון בזה שאתה גבוה. בכל דבר יש יתרון וחיסרון. אנחנו סגורים על זה? כן. נכון? היית מוצא יתרון בזה שאתה הולך על 2, ומוצא חיסרון בזה שאתה הולך על 2. אתה אומר, אם רק הייתי הולך על 4, רק הייתי אף, יש לי מזל שאני הולך על עוף. אתה יודע מי יכול למצוא יתרון וחיסרון? כל דבר. עכשיו, כן, זה מי יפה לאחדות המדבר. המדבר זה כאילו מקום ללא שיפוט. לא, שנייה. עכשיו, זאת אומרת שכשבן אדם אומר זה מכוער, זה בעצם כי הוא נאחז באפשרי. יש אפשרות שאומרת שזה רע, וכשאתה מזדהה איתה, אתה בעצם חווה... אז בעצם רע לך, ואז אתה שונא את הדבר, נכון? סוגרים? אופ, סוגר. כן, אני אסביר לך את זה. כן. אתה מוכן מספיק את זה, נגיד, לקחת משהו אחר שהוא... רגע, לא, אני רוצה לסיים את זה. זה כאילו... לא, זה לא אכפת לי. כל דבר בעולם, אם היית במדבר, היית יכול למצוא מה טוב ומה רע בו. כל דבר. כל דבר. אם לא לך שום שיפוטיות... רגע. עכשיו, כשאתה פה, מלמדים אותך שזה טוב וזה רע. ואתה נאחז באפשרות שאומרת שזה רע. זאת אומרת, זה אפשרי שזה טוב ואני רוצה אותו. כאילו, יש אפשרות לחשוב שגובה זה טוב. עכשיו, יש אפשרות לחשוב שגובה זה רע. עכשיו, אתה בוחר לחשוב מה שאתה רוצה. אתה אומר, אני רוצה להגיד שזה רע או להגיד שזה טוב. יש בן אדם שיגיד אני שונא את עצמי שאני גבוה, יש בן אדם שיגיד אני אוהב את עצמי שאני גבוה. עכשיו, כשאתה הולך לאחדות, כשאתה בודק כל דבר, למה זה ככה? זה מחויב או זה אפשרי? מחויב או אפשרי? אתה הולך לאחדות, ואז אתה רואה רגע, זה לא מחויב שזה רע, זה לא מוכרח שזה טוב, אז מה האמת? לא יודע. שווה ערך. מוחלט. כי בסוף אם אתה תבדוק כל דבר טוב או רע, טוב או רע, מה אמרנו? שאם אתה תהיה במדבר, אתה תיקח דבר, אתה תמצא מה טוב ומה רע. אבל אז זה כבר אומר שיש לך ייחוס של טוב ורע. אבל אם אתה תלך עוד יותר, אתה תגלה שאתה גם לא יודע מה טוב ומה רע. אולי מה שאני חושב שזה רע זה בכלל טוב. אולי מה שזה טוב זה בכלל רע. אם אין לך שום נקודת ייחוס, אז אין לך טוב ורע. עכשיו, כשהגעת לאחדות, שאתה לא יודע להבדיל בין טוב לרע, שאתה לא יודע מה טוב ומה רע, אתה לא יודע שום דבר, עכשיו שמה לא שייך שתאהב את עצמך, ולא שייך שתשנא את עצמך. נכון? אין דבר, מה עשינה? עכשיו חזרת לפה, ועכשיו אומרים לך, אתה יודע, זה רע, זה טוב. עכשיו אתה יכול להסתכל על זה אבל מנקודת מבט חופשית. זאת אומרת, אם קודם הרגשת שאתה מחויב לתפיסה הזאת שאומרת זה טוב וזה רע,
עכשיו כשיצאת מהמשחק וראית אותו מבחוץ, עכשיו אתה יודע שכל מה שאומרים לך פה זה רק אופציה, כי יש גם את האופציה ההפוכה. אז עכשיו אתה גם יכול לאהוב את מה שקודם שנאת. אתה אף הגדול, אבל עדיין אחי לעשות מיפוח, כי החברה חושבת ככה וככה. זה כבר עניין אחר, אבל זה כבר עניין אחר. אבל בכל מקרה... אני רגע, באתי להגיד שאם אתה פה, אז זה נדמה לך שמה שפה זה מחויב. אבל אם אתה יוצא החוצה, אתה רואה שזה אחד, אז עכשיו כשאתה פה, יש לך את הרשימו של שהיית בחוץ. אתה פה, אבל אתה זוכר, כאילו יש בתוכך תחושה, אתה כאילו קולט... אתה כאילו קולט, למרות שאני פה ומחויב שזה, אבל אתה זוכר שזה רק אופציה, הצורת חשיבה הזאת. ואז אתה יכול לבחור להסתכל על האופציה ההפוכה. ואז משהו ששנאת בעצמך קודם, עכשיו אתה יכול לאהוב אותו, כי עכשיו יש לך את האופ... עכשיו אתה עם מחשבה נקייה, יכול לראות מה טוב בדבר ששנאת בעצמך קודם. יכול לחייב אותו גם. כן, יכול לחשוב שהוא אוכל את הכי רוצה אותו, מה? זה קורה גם באופן טבעי, בחיים, כאילו בלי ללכת עד הסוף אחורה. זה קורה תמיד באופן יחסי. זה משתנה גם, אתה יודע, באופן טבעי. לא, לא. מי שנגיד יפה מאוד וחושב משהו עליה או אחרת, ופתאום, נגיד, שבוע שבועיים חולה, זה משתנה. נכון, נכון. פתאום היופי נהיה כי הוא בהפך. נכון, אבל השאלה היא, אבל מה שאנחנו מסבירים, שככל שאתה הולך יותר עם החקירה, מחויב אפשרי, מחויב אפשרי, למה זה ככה? אתה הולך לראשון, אז אתה רואה כמו מפה של כל העולם. יש לך נתיבים לאיפה שאתה רוצה להגיע, אתה יכול להגיע. כאילו כל דבר בעולם, אתה יכול להבין למה לאהוב אותו, ואתה יכול להבין למה לשנא אותו. כאילו ככל שאתה יותר מזכך את החשיבה שלך, זה אפשרי או זה מחויב? אפשרי או מחויב? אני בטוח בזה או לא בטוח בזה? זה נכון באופן מוחלט או באופן אפשרי? זה בטוח ככה? ככל שאתה עושה את זה יותר, כאילו יוצא החוצה מהמחויבות שלך, מהקיבעון, אתה כאילו מצליח, קודם כל אתה מתנתק מהקיבעון. עכשיו, כשאתה מנותק מהקיבעון, עכשיו יש לך אין סוף אופציות. אתה כמו אלוהים. אתה יכול להבין מה טוב בכל דבר, ואתה יכול להבין מה רע בכל דבר. ועכשיו אתה בוחר האם להגיד זה טוב או רע. יש משהו להגיד שאתה לא אוהב בעצמך? נניח. עכשיו, למה אתה לא אוהב אותו בעצמך? כי אתה חושב שהוא רע. עכשיו, האם אתה בוחר לא לאהוב אותו? לא, כי אתה לא יכול לאהוב אותו. אם אתה לא יכול לאהוב אותו, אז אתה לא בוחר לשנוא אותו. יש משהו בעולם שאתה חושב שהוא רע? נניח. עכשיו, אתה בוחר לשנוא אותו? לא. למה אתה לא בוחר לשנוא אותו? כי אתה חושב שהוא רע, אתה לא יכול לאהוב אותו. רק אם אתה נמצא בפוזיציה של האלוהים, שהכל אחד, שהכל אחד, רק אז אתה, ואז יש לך מפה שלמה, אתה רואה את כל המפה. כל דבר מדבר, אני יכול לאהוב אותו, יכול לשנוא אותו, יכול לאהוב אותו, יכול לשנוא אותו. עכשיו, אני בוחר לאהוב את זה. אני בוחר לשנוא את זה. למה שאתה עושה דבר כזה, אם באתי משם? למה לא? זה משחק את המשחק. לא בקטע של משחק, קטע של אמת. זאת שאלה אחרת, נכון. אני מסביר לך עוד פעם, תקשיב. רבי נחמן אמר שרק מי שמגיע לאחדות, תקשיבו, תקשיבו. רבי נחמן אמר שרק מי שמגיע לאחדות יש לו בחירה. עד אז אין לך בחירה. למה? אני אתן עוד היבט. למה? הוא אומר שהוא גם חיוב. למה? כי לפני שהגעת לאחדות, לא מההיבט שאתה אלוהים. זה קשור, אבל מהיבט אחר. כי לפני שהגעת לאחדות, כשעשית משהו, למה עשית אותו? כי חשבת שהוא טוב. לא יכולת לעשות הפוך. אבל עכשיו, כשהבנת שהכל אחד, זאת שאתה עושה משהו, זה הבנת שהוא טוב, אבל אתה מבין שגם ההפך שלו טוב, ואתה בוחר לעשות את זה. כל בן אדם בעולם שעושה משהו, הוא חייב לעשות את זה. כי הוא חושב שזה טוב, והוא לא יכול לעשות הפוך. מי יכול, למי יש בחירה? מי שיכול לעשות את כל הדברים באופן שעובד, והוא עושה משהו. מה? ועל האחדות היא בנקודה מסוימת בזמן? זאת? זאת? שאלה אחרת. כן. אבל התשובה היא שזה תמיד באופן, מצד אחד זה באופן יחסי, מצד שני זה באופן מוחלט. זה תמיד באופן יחסי. כפי כמה שהנה, כפי כמה שאתה מבין יותר. מה השאלה? השאלה האם להגיע לאחדות זה נקודה ספציפית? או, כן, כן. אז התשובה היא, בוא נגיד שלא. אני לא רואה את השאלה. לא, מה אכפת לך? מה אכפת לך מה השאלה? בוא נתקדם לתשובה.
התשובה אומרת, התשובה אומרת ככה, מה אני משאלה מהשאלה? בוא נשמע את התשובה. יש אלפי שאלות, בוא נשמע התשובה. התשובה אומרת שזה תמיד באופן יחסי. נגיד לדוגמה שיש לך אוכל, ואתה אוכל אותו כי אין לך אוכל אחר, אז אתה לא בוחר לאכול אותו. אבל אם יש לך אוכל אחר, אז אתה אומר, אני בחרתי לאכול את זה, מה זאת אומרת? היה לי גם אוכל אחר. זאת אומרת שככל שיש לך יותר אופציות, ככה בעצם אתה חווה יותר שאתה בוחר. עכשיו, ככל שאתה שואל יותר, זה אפשרי או מחויב, זה אפשרי או מחויב, אני בטוח לא בטוח, אני בטוח, ככה בעצם אתה מגלה יותר אופציות, יותר אופציות חשיבה. ואז כשאתה אומר, אני שונא אותו, אתה בעצם יודע איך אתה יכול לאהוב אותו ואתה שונא אותו. או כשאתה אומר, אני אוהב אותו, אתה יודע איך אתה יכול לשנוא אותו ואתה אוהב אותו, בכל זאת. ואז גם יש לך פרספקטיבה שזה סתם... זה תמיד באופן יחסי. ככל שאתה יותר באחדות, יש לך יותר בחירה. ככל שאתה יותר רואה את האופציה הנגדית, ככה אתה יותר בוחר את האופציה הספציפית. אבל איך נהיה שנייה? שנייה, הוא. אתה שואל, אז למה הוא בסוף בחר? נכון, זה... נכון, איך מהחלות נוצר נפרדות, נכון, נכון. אבל איך הוא בוחר? נכון, זאת שאלה הקשה מאוד, נכון. איך מאחדות נוצר? אתה אומר, אז לפי מה הוא בוחר? לא. אתה אומר, אז איך בסוף הוא החליט? למה אנחנו קוראים לזה בחירה? כן, מה אתה אומר? הוא אומר, הוא מסתכל על האופציות, הוא אומר, זה טוב, ואני בוחר. מה אתה אומר? אז יגיד שזה רק יבחר בזה. אתה יודע לפי מה אני בוחר? לפי מה שהוא רוצה. מה זה? מה זה ההבדל? כי אתה בוחר לפי מה שאתה חייב. אתה בוחר לאכול כי אתה חייב לאכול, כי אתה לא יכול לא לאכול. אתה חושב שלא לאכול זה רע, ולאכול זה טוב. אז אתה לא בוחר לאכול, אתה חייב לאכול. לא אם יכול לעשות ויכול לא לעשות, והוא רוצה לעשות. מה? מה? כן, כן, קלט עוד עניין. אני חושב, זה טוב מאוד. בן אדם, כל בן אדם בעולם, כל בן אדם בעולם עושה את מה שהוא חייב. אתה עשית פעם משהו מתוך בחירה? תבדוק, מה עשית מתוך בחירה? אז אני אומר, בסוף אני רוצה שיהיה לי טוב. בסדר. גם אני אוכל כדי שאני רוצה להרגיש טוב. אז אתה לא יכול לעשות את החמד. רצון לעשות. בן אדם עושה מתוך רצון לעשות. לא, לא רצון, לא רציתי, אתם רציתי. תקשיבי, אני אסביר לך עוד פעם, תקשיבי. נגיד שאת עכשיו לבשת חולצה אדומה. למה לבשת אותה? כי חשבת שזה יהיה הכי יפה, נכון? אחרת לא התלבשת, נניח, כי היה לך הכי נוח, כי חשבת שזה הכי נוח, בסדר? היה לך בסוף סיבה למה לבשת?